תראו מה קרה בסלון. תסתכלו, כל הבית מוצף. כל הבית מוצף. תסתכלו מה הולך פה בחדר שינה. המים עברו את הגובה של המיטות. לא רק גשם של רקטות, זה מה שהיו צריכים להתמודד איתו תושבי הצפון הבוקר. מבול שלא היה כמותו. זה הנרקסת. כל המים עכשיו יוצאים דרך הדלת על תוך סגורה. הגשם הכבד החל לרדת בסביבות 8 בבוקר, ועד 12 בצהריים כבר נמדדו כמעט 200 מילימטרים בזיכרון יעקב, סיג שמים, כמות שלא נמדדה מעולם. עדכון, אנחנו עולים. המקרה נופל עלינו, הכל נופל עלינו. מה שקיבלנו זה כמויות גדולות באזור של אזור מצומצם, גם באזורים אחרים בארץ ירד גשם, אבל הכמויות האלה של, כמו שאמרנו, קרוב ל-200 מילימטר בתוך 4 שעות, זאת כמות מאוד קיצונית. זה למעשה שים מבחינת כמות לפרק זמן כזה מאז תחילת המדידות. הגשמים באזור חוף הכרמל הציפו לא רק בתים, אלא גם אזורים נרחבים. מכוניות החלו לצוף ובשלב מסוים כביש 2 נחסם, ובית הספר האזורי במעגן מיכאל פונה הרבה לפני שהסתיים יום הלימודים. הכל התמלא מים ובוץ. אנחנו בעצם חווים עוד פעם, כמו שכבר יצא לנו לחוות לא מעט בשנים האחרונות, בשבירה של שיאים, של אירועים קיצוניים. זה קורה בגלי חום ובטמפרטורות קיצוניות, וגם קורה הרבה בתקופה האחרונה שאנחנו שוברים שיאים של עוצמות גשם. בשעות אחר הצהריים הגשם נחלש מאוד, ולפחות בשלב הזה אנחנו לא צפויים לשבירת עוד שיא גשם בישראל. זה באמת הדבר האחרון שהיה חסר לנו.